כן, נכון, איפשהו. עכשיו, אלא מה, לא נעים לך לשאול על עצמך, אתה יודע, יש לי שאלה כזאת וכזאת. אז אתה אומר, אם אתה אומר ש, או אם אתה חושב ש, כאילו עליי, כי לא בא לך להגיד את האמת שאתה חושב את זה. יכול להיות, אבל אני חושב שזה טוב בקטע של לשאול מה דעתך, בתור מי שמכיר את ה... דעתי שכל מה שאמרתי שגם ההפך נכון, והכל אפשרי, וזה יכול להיות ככה ויכול להיות ככה, זה דעתי. אוקיי. זה דעתי. אוקיי, אני לא מספק אותך? לא, יפה, למה לא? כי אתה רוצה תשובה אחרת. אתה לא רוצה לדעת מה דעתי. נכון. זה מה שאני אומר, אז זה לא מעניין מה דעתי. היה אחד לפני כמה זמן ששלח לי הודעה, סיפור, הוא שלח לי שהוא דיבר עם מישהו, אמר לי איזה מזל שפגשתי אותך, לפני הרבה שנים דיברתי עם איזה מישהו, וזה הכניס לו איזה ספקות מסוימים, הוא אומר כאילו עכשיו הוא רוצה להתייעץ איתי, כי הוא רוצה את האמת, הוא רוצה לדעת, הוא רוצה לגבש תיאוריה שתגרום לו להרגיש טוב עם עצמו, משהו כזה. כאילו הוא רוצה את האמת, כי מישהו הכניס לו ספק וזה מפריע לו לחיות את החיים, והוא כאילו רוצה לצאת מזה. ואז הוא פגש אותי, וניסיתי קצת להסביר לו את האמת, וזה לא עניין אותו מה האמת. בכלל, כאילו לא עניין אותו מה האמת. איך שמעתי שלא עניין אותו מה האמת, אמרתי, טוב, מה הוא רוצה לשמוע? זה מה שהוא רוצה לשמוע, זה מה שאמרתי לו. הסברתי לו למה משהו הוא רוצה לשמוע שזה נכון, שזה נכון. הוא לא מחפש את האמת, הוא מחפש לחשוב שהוא צודק. אמרת שהוא צודק. אני מבין מה אמרת, אבל השאלה שלי יותר נובעת ממש לקטע של ההבדל בין יש לאין והדברים האלה. ונגיד אם אני אשאל מישהו אחר, אני לא אשאל אותו מה דעתך, כי אנשים אחרים... אבל אתה יכול להגיד, על הרעיון שאומר ככה וככה, האם לפי הרעיון הזה זה ככה וככה, את דבר על הרעיון באופן כללי, לא עליי. אוקיי, בסדר. אוקיי. וגם זה, זה הסרת אחריות. למה זה הסרת אחריות? כי אם אתה תגיד, לפי הרעיון שככה וככה, האם ככה וככה, אז אני אשאל אותך, תגיד לי, אז האמת היא צריכה, אבל אתה חושב שהרעיון הזה נכון? אם לא, אז מה אכפת לך מה קורה אחר כך? ואם כן, אז למה אתה אומר לפי הרעיון? תגיד לפי האמת ש... אבל אני לא יודע אם הרעיון הזה נכון. כשבודקים אם דבר נכון או לא, צריך לבדוק האם הוא נכון בלי להיות תלוי במה המסקנות שיהיו ממנו. אתה הבנת מה אמרתי שם? כשיש לך רעיון, ואתה שואל את עצמך האם זה אמת או לא, אתה צריך לבדוק האם זה אמת או לא, בלי לבדוק רגע, ואם אני אגיד שזה אמת, יקרה ככה וככה, אז בוא נגיד שזה לא אמת. צריך לבדוק, כשאתה בודק האם זה אמת או לא, צריך לבדוק פרט, כאילו, לבודד את הדבר עצמו. עכשיו, אם אתה נגיד התחיל משפט שאלה ב... אם נאמר שככה וככה, אם ככה וככה, למה אם נאמר? בוא נבדוק, האם זה אמת? אם כן, את צריך להגיד, מאחר שככה וככה, אז האם ככה וככה. ואם זה לא אמת, אז למה לשאול אם נאמר? אבל לא נאמר, זה לא אמת. הבנת? מה הבנת, אחי? שכאילו לשאול על הדבר עצמו, כאילו אתה אומר. לא על... שומעים אם נאמר, מה זה אומר אם נאמר? אתה אומר, אם רעיון X-A נכון, האם רעיון B נובע ממנו? עכשיו, השאלה הזאת עקומה, למה היא עקומה? אתה צריך לשאול לך, האם רעיון A נכון? אם הוא לא נכון, אין לנו, ביטלנו בכלל את השאלה, כי זה לא משנה, אין, לא מעניין אותי מה יקרה. אם טוקים יום אחד יבואו ויכינו לי אוכל, אני יכול לאכול את האוכל הזה? זה לא שאלה, כי זה לא מכינים לי אוכל. עכשיו, מצד שני, אם אתה בטוח שזה יכול להיות, אתה צריך לשאול את עצמך, מאחר שרעיון A נכון, האם ממנו נובע רעיון B? ככה זה נקרא לעבוד מסודר. מתחילים מרעיון A, שואלים, האם הוא נכון או לא? אם הוא נכון, בוא נתקדם לשאלה הבאה. אם הוא עליו, אם הוא לא נכון, לא מעניין אותי מה השאלה הבאה אחריו. איך הכל מתחיל? אם נאמר שיש הבדל בין יש להן, האם ככה וככה? אבל אם לא שיש הבדל בין יש להן. בוא תבדוק, תראה שאין הבדל, ואין שאלה בכלל. אז אני מרגיש קשה לי להוכיח את זה. סבב, אני רק אומר שבגישה, בעיקרון אתה אמור להתחיל... שיש לך שאלה ויש לך הנחת יסוד, כי בוא תבדוק אם הנחת יסוד נכונה, במקום לרוץ ל... אם ככה וככה, אז ככה, מזה נובע שיהיה ככה וככה, אז למה במקום להתמקד בזה, תתמקד יותר באם זה ככה, כי אם זה יהיה ברור שזה ככה וככה, הבסיס, אז אתה יותר מהר תהיה חייב להגיע לתשובה. אם אתה לא בטוח, אם אתה לא בטוח כל כך טוב, אני אתן לך דוגמה, אני אגיד שעכשיו נסביר לך את הסבר, אתה לא תבין אותו כל כך. למה לא תבין אותו כל כך? כי לא כל כך תנסה להבין אותו. למה לא כל כך תנסה להבין אותו? כי אתה אומר, טוב, אבל תראה, מי אמור לך שרון אין נכון? מי אמור בכלל שרון הראשון נכון? אתה יכול להתמקד ב... בלוכח לעצמי שאין את זה בין יש להם? לא, אתה צריך לשאול את עצמך שיש לך שאלה שנובעת מהנחת יסוד. כמו עכשיו, רציתי לשאול, אם נניח ש, אז האם ככה? זה מה שרצית לשאול, נכון? אתה צריך, באם נניח שלעצור, אם נניח ש...
לא אם נניח אז, אין יותר אם, אין אם יותר בחיים, אין אם. לא מתחילים הנחת יסוד באם, לא בונים שאלה על אם. שואלים, האם ככה וככה? אוקיי. טוב, תמשיך. אז, אבל בוא נניח, בשביל הדיון עכשיו, נניח שאנחנו יכולים להניח הנחת יסוד. אוקיי. אז מה השאלה שלך? אז בכל מה שקשור להזדהות עם הרצונות, איך, אני לא מרגיש ש... אני מרגיש שיש מצבים... אם נניח ש... רגע, לא, מה הנחת יסוד? לא, אם נניח ש... אין הבדל בין יש להן, אוקיי? אז... אז כאילו יש מצבים בחיים שאני מרגיש שגם אם אני אגיע להרגשה של אין הבדל בין יש להן... רגע, מה זאת אומרת, אין הבדל בין יש להן? אני חושב מה, זה אני לא... אין לי תחושה של זה. אז אתה עוד לא מבין מה זאת אומרת, ואתה כבר שואל אם נגיע לזה, מה יקרה אז? אוקיי. אז אם נגיע לזה אז, מה השאלה? אז... אז נגיד יש מצב ש... ש... נגיד, סתם דומה, חשבתי על הרעיון הזה, כשמישהו בא אליי, ביקש ממני צדקה. אוקיי? עכשיו, אם אני בראש שלי, בחוויה שלי, אין הבדל בין יש להם... רגע, מה זאת אומרת בחוויה שלי אין הבדל? ולא מה, ולא יש הבדל? כן. אז אתה בהבדל. אין משמעות לאין הבדל. אני לא מכיר את החוויה הזאת, אני לא יודע, אני לא יכול להגיע אליה. אז תשאל ככה, אם אני נמצא בחוויה שאני לא יודע מה היא, ואני חווה אותה, אז אם אני אחווה אותה, מה אני אעשה בתוך החוויה הזאת? אם אתה לא יודע מה, אתה גם לא יודע מה אתה עושה. אם אתה אומר שאין הבדל בין יש לאין, ואתה מתכוון לומר שזה בן אדם שחושב שרק אין הבדל בין יש לאין, ולא יש הבדל, כאילו הוא אומר, זה לא יש הבדל, זה אין הבדל, זה לא משנה. אל תגיד שזה משנה, זה לא משנה. אם אתה חושב שזה מה שהבן אדם חושב, אז מחויב מכך שעל פי השכל, שים לב, מחויב על פי השכל, שהוא לא יעשה כלום. נכון. כלום בשום נושא. אוקיי, רגע, זה בהנחה. שמי שאומר שאין הבדל בין יש להן, הוא מתכוון להגיד שאין הבדל ולא יש הבדל, שהוא שולל את ההבדל, פלוס שהשכל צודק, ואז מצד ההגדרה, אם אין הבדל, אתה לא יכול לעשות פעולה שנובעת מהבדל. כי לתת צדקה זה פעולה שנובעת מהבדל, או כל פעולה זה נובע מהבדל. אבל, אם נאמר שמי שאומר אין הבדל, הוא מתכוון לאין הבדל ולא יש הבדל, אבל אולי יכול להיות משהו שהוא לא על פי השכל. אולי דברים קורים לא על פי השכל, אולי יש דברים שאנשים עושים אותם למרות שזה בלתי אפשרי. אז יכול להיות שהוא כן ייתן צדקה, או יכול להיות שהוא כן יעשה פעולה, או אפשרות נוספת, שאולי להגיד אין הבדל, זה בכלל יש לזה משמעות אחרת. זהו. והאמת היא שלהגיד אין הבדל יש לזה משמעות אחרת. כי להגיד אין הבדל בין יש לאין, זה לא הכוונה להגיד, אני צריך לזכור אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל, אתה רואה הבדל או לא, אין הבדל, לא, אין הבדל. בתוך השכל, לא אין הבדל הסופים. כמה שנגיד את הבדל בתוך השכל? בשכל שלנו הרגיל, מי שאומר אין הבדל, הוא לא יכול לעשות שום פעולה. הוא לא יכול גם לחשוב שום מחשבה, כי אין הבדל, אז איך תחשוב? אוקיי. אפילו לחשוב שאין הבדל זה אי אפשר, כי אם אין הבדל, אתה יכול לחשוב שאין הבדל. אז אם אני מרגיש שאני מגיע למצב כזה, שכאילו, שבאתי כאילו ללא משנה, בתוך השכל אבל לא משנה. אז רע לך, אז גם רע לך, אתה גם בבעיה. אז גם בבעיה, אוקיי, אז מה אפשר לעשות? קוראים לזה, בספר להיות אלוהים, קוראים לזה האחדות השקרית. אז זה בדיוק השאלה. קראת את הספר, אתה זוכר, נכון? חצי אני זוכר בספר. אוקיי. הייתה חצי של הרווחים בין השורות. לא? אז אוקיי, אז מה אפשר לעשות במצב כזה? שאתה מרגיש שאתה מגיע למצב כזה? לשאול את עצמך, האם זה שאני חושב שאין הבדל, האם זאת האמת? אם כן, אז זה מה יש. ואם לא, אז פתרנו את הבעיה. אתה רוצה דוגמה אולי? כן. אתה קם בבוקר נגיד ואתה מרגיש שזור אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל בין יש להן, אין הבדל, אין הבדל, אין הבדל. למזלך הגרוע, אתה לא מרגיש את זה עד הסוף. כי אם אתה מרגיש את זה עד הסוף, גם לא אכפת לך שאין הבדל. זאת אומרת, אין הבדל, אתה יודע, אבל עדיין מפריע לי שמשעמם לי. אז יש הבדל, אז משעמם לך, ולא משעמם לך, יש הבדל. בדיוק. אז מה שאתה צריך לעשות זה לשאול לך מה האמת, באמת אין הבדל. אם באמת אין הבדל, אז זה מה יש, שזה שם ממך, ותמות משימו. ואם יש הבדל, אז אין שאלה. רק תראה את האמת, אם האמת היא שאין הבדל, אז אין הבדל, מה אתה רוצה? אין הבדל, זה מה יש. ואני אגיד שתגלה שאין הבדל, תשאל את עצמך, האם אני חייב לחשוב שאין הבדל, או שאני יכול לחשוב שיש הבדל? אם אני יכול לחשוב שיש הבדל, אז תחשוב שיש הבדל, מה הבעיה? יפה. אבל אם אני חושב שיש הבדל... יהיה לך רע. אז תחשוב שאין הבדל, יהיה לך רע. אז מה תעשה? אז אולי אתה צריך להפסיק להבדיל ביניהם. להפסיק להבדיל בין יש הבדל, אין הבדל.
אז תמיד יהיה לך רע, ואז תמיד יהיה לך רע, ואז אתה כבר לא תרצה את ההפך כי בשניהם רע, ואז לא יהיה לך רע. מה קורה אצל הבן אדם? הוא אומר, יש הבדל ואז רע לו. אז הוא אומר, אין הבדל וגם אז רע לו. אז מה הפתרון? לראות מה האמת. באמת היא שאתה גם לא בטוח שיש הבדל בין יש הבדל לאין הבדל. וכשאתה במצב הזה אתה לא יודע כלום. כשאתה לא יודע כלום, אין לך חיסרון. כל עוד אני לא מגיע למצב הזה, אתה אומר... אתה בחיסרון כלשהו. יתרון בחיסרון כלשהו. לא, אני אתם בדיוק שאני באחדות השקרית. אתה אומר, לשאול שוב, לשאול... אתה צריך לשאול את עצמך תמיד מה, ומה הבעיה שלו מבוססת. זה שאני מניח שאין הבדל, האם זאת האמת? לא יודע מה אתה מסתבך, זאת אומרת, זאת האמת, זה באמת ככה. אם כן, אז מה אתה רוצה? זאת האמת, זה מה יש. אם זה לא האמת, אז מה השאלה? זה לא האמת. איך אני עושה את זה? נגיד עכשיו אתה הולך בבית שלך ונופל לך מים על הראש, דוגמה. ראה לי, נופל לי מים על הראש. זאת האמת. אתה בטוח שנופל מים על הראש? בטוח? כן. בטוח, בטוח. אין מצב שאתה טועה, שאתה מבולבל, בטוח נופל מים על הראש? בטוח. אוקיי, אתה בטוח שאתה לא רוצה את זה? בטוח שאני לא רוצה את זה. בטוח שאתה חייב לסבול מזה? בטוח. בטוח שאם אתה סובל מזה רע לך? בטוח. אז מה אתה רוצה? לא, אולי אני מסכים, אני שואל לו... אז מה אתה רוצה? לא, אני רוצה לשנות את זה, איך צריך את זה, אי אפשר. אני שואל. אין, זה מחויב. אתה אומר, לא, אבל אולי זה אפשרי, שאני לא אסבול מזה. אז אתה לא בטוח שאתה חייב לסבול מזה, אז תבדוק מה האמת. אני שואל משהו אחר, מבחינה טכנית. כן, מה? במקרה, לא במקרה כזה שאתה אומר שמשהו, שאני מרגיש שמשהו רע קרה לי, אלא שאני מרגיש שמשהו קורה, אבל לא משנה לי לגביו, אוקיי? ומתיק לי שלא משנה לגביו. הוא משנה לך שזה לא משנה לך. כן, בדיוק. ועכשיו, זה אחד השקרים שאמרת, ואז טכנית, מה אני אעשה עכשיו, כאילו, במקרה ספציפי? שואל את עצמך, מה האמת? האם באמת זה לא משנה? האם באמת זה כן משנה? שואל, מה האמת? אז איך אני עושה? כי ניסיתי לעשות את זה. נגיד, שאלתי עצמי, במקרה ספציפי, מישהו בא, שאל, בגלל שמי לתת צדקה. אז אמרתי, טוב, יש פה יתרונות, יש פה חסרונות, וכאילו ניסיתי לחוות את היתרונות והחסרונות, ואז אמרתי, טוב, זה לא משנה לי אם אני אתן לו או לא אתן לו. מה החיסרון יש לתת לו צדקה? מה החיסרון? כן. שאני ארגיש רע, אני אוכל לי. שאז אם אחד הוא יצטרך לתת לך צדקה. מה יתרום יש לתת לך צדקה? שאם אחד יצטרך צדקה, יהיה לו לתת לך. נכון. נכון? אז מה עדיף? רגע, מה היתרון? היתרון שאם יום אחד לא יהיה לך כסף, יהיה לו כסף לתת לך. מה החיסרון? תראה, והחיסרון זה שבסוף אתה תגיע למצב שלו. זה כמו נגיד, לוקחים את הכסף שלך... לא יצטרך לתת לך. זה כמו נגיד, לוקחים את הכסף שלך של המיסים, ונותנים לאלה שלא עובדים. מצד אחד זה רע, מצד שני, מה יקרה אם אתה לא תעבוד? אתה מבין? אתה אומר, כן, אבל אם אני בקצב הזה שאני אתן לו את המיסים, גם אני לא אעבוד בסוף. ואז כבר מי שיתן את המיסים זה שלא יעבוד. אלא מה, אתה נותן לו את המיסים שלך כדי שהוא יעבוד, כדי שכשאתה לא תעבוד, שהוא יוכל לתת לך את המיסים שלו. מכיס אחד לכיס הרע. כן, בטבע אבל זה לא עובד ככה. בטבע זה לא עובד ככה. אתה חזק, אתה תשרוד, אתה לא חזק, אתה מת. אין, תיתן להוא שמחר שהוא ייתן לך, אין קומבינות כאלה. אולי יש, אבל בצורה יותר עדינה. כאילו, לא בברירת מחדל. אין דבר כזה דיור ציבורי, אין דבר כזה מס הכנסה שלילי, מה זה אומר, אני עובד. ועכשיו אני צריך לשלם לו על זה שהוא לא עבד, אני אשלם לו מס הכנסה לזה שהוא לא הרוויח, כאילו לא רק שהוא לא שילם מס הכנסה, הוא עוד מקבל גמול על זה שהוא לא הרוויח מספיק. במקום שהוא יקבל קנס, הוא מקבל על זה בונוס, ומהבונוס ממי הולך מהו שעבד והרוויח. בטבע הוא לא היה שורד, נכון? אבל בני אדם הם חיה, הם לא חיה באמת, אתה רואה, יש שם כזה חיה לבן אדם. דרך אגב לכן אסור לאכול בעלי חיים, אסור לאכול בני אדם, מותר לאכול בעלי חיים. כי בעלי חיים הם לא רחמנים, בני אדם הם רחמנים. נגיד אף פעם אתה לא תראה הפגנה של בעלי חיים נגד אכילת בני אדם. אתה תראה הפגנה של בן אדם נגד אכילת בעלי חיים. אתה מבין? לכן יש הבדל בסוף. טוב, תמשיך. ראית פעם בעלי חיים שמפגינים נגד טרפת, נגד לטרוף בני אדם? אין דבר כזה. כשמסבירים לאריה, תקשיב, אתה יודע, אתה לא בנוי לזה, הם לא נועדו לזה, אין דברים כאלה. אין היפוך, הלאה. אז אתה רואה שאין תאונות וחסרונות. רגע, נו, אז אתה רואה שאין זה, אז מה השאלה? מה הפעולה? ואז זה מציק לי אז. ממה תפעל? למה מציק לך פה? שבאמת מה אני אעשה, כאילו אני... אל תעשה. אתה יודע לעשות או לא לעשות? כשאתה במצב של אי עשייה כבר, אתה כבר במצב. אי עשייה זה כבר הדיפולט שלך, אתה כבר שם. מציק לי אבל שזה שאני... משהו עדיין אומר לי בראש שכן צריך לתת. שמה? משהו בראש אומר לי שזה כן צריך לתת, לתת לו כסף. וכאילו, וזה שאני לא עושה את זה, זה כאילו התחכמות שלי, שכאילו אני אומר, יש גם יתרונות לזה שאני לא אתן לו.
היה גם סיפור אחר, אחד סיפר שהוא נתן לו כסף, הפרע לו שהוא אמר, לא הייתי צריך לתת לו, לא הייתי צריך לתת לו. זה רק התחכמות שלי שאמרתי שאני צריך לתת לו. זה בדיוק שני המצבים. גם סיפור הפוך. אבל הסיפור השני נשמע לי יותר... לא הגיוני, לא אמין. לא אמין, כן. לכן אני אומר שתיתן לו את הכסף וזהו. למה? כי הסיפור השני שנתת לו וזה, זה לא אמין, זה מה שאמרתי. זה שני המצבים את זה. זה נשמע כמו התחמקות. אני מסכים איתך, לכן צריך לתת לו כסף. אני מסכים איתך, לכן ניתן לו כסף. נו, אז? אז מה השאלה? אז זה מה שיש הבדל. נכון. נו, אז מה השאלה? מה אתה שואל? אני מישהו פרייר. מה השאלה? לא, אני חושב שאני רוצה להבין איך בסוף אני מגיע למצב באמת שגם יש הבדל וגם אין הבדל. כמוך. איך אתה מגיע לזה ש... עוד פעם, מה? אם אני עכשיו ראיתי שיש הבדל? רק יש הבדל, בכל ההיבטים יש הבדל, אין שום הבדל שאין הבדל. לא, יש הבדל זה בבדל שאין הבדל. יש הבדל שאין הבדל. אבל בסופו יותר יש הבדל מאשר אין הבדל. אני חושב שזה יותר וזה פחות. אם בסוף כאילו פעלתי לפי משהו, לא מתוך בחירה חופשית, אלא מתוך כאילו סוג של אילוץ. לא הבנתי אותך. אם אני עשיתי כאילו סוג של מאזן כזה, וראיתי שיש לי יתרונות וחסרונות פה לפה, והרגלתי יותר שזה בנטייה לתת. ולכן נתתי. אז תיתן, אז מה השאלה? זה הקטע שזה כאילו, אני נמצא רק ביש הבדל זהו, למדנו שיש גם מצב של אין הבדל. שאמור להיות בשני אלף. מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שיהיה? מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שיהיה? עכשיו, מה אתה רוצה שיהיה? אתה רוצה בטוח? אתה לא רוצה בטוח? אתה בטוח. אתה רוצה בטוח במה? זאת אומרת, שלא תהיה לי נטייה למשהו מסוים, אני רוצה להגיש אלוהים בקטע הזה, אתה מבין? אני עדיין מרגיש שכאילו הרצון הוא זה שקבע לי פה. ומי קובע לי אלוהים? אני יודע. לא יודע, מה שבא לו, בלי רצון. מה שבא לו. מה שבא לו ומה שהוא רוצה זה לא אותו דבר? לא. אז לפי מה בא לו? סתם, סתם, כמו משחק. אולי גם אתה עושה את זה סתם. אני לא מרגיש את זה, שזה כמו משחק. אז בוא תבדוק מה האמת, אולי אתה עושה את זה סתם וזה כמו משחק. בתחושה שלי זה לא משחק. בוא נראה את האמת אבל. אז למה אתה עושה את זה? אם זה לא משנה, למה אתה עושה את זה? כי יש רצונות שכאילו גורמים לי לחשוב שזה עדיף, שמשהו עדיף על משניהו. אז אתה רוצה לחשוב שאין הבדל בסוף? אני רוצה לחשוב שאין הבדל, אבל הבעיה שאם אני מגיע להרגשה של אין הבדל... אתה רוצה לחשוב שאין הבדל, לא הבנתי. אתה רוצה לחשוב שאין הבדל, אוקיי? קודם כל להגיע למצב שאין הבדל, תרגיש שאין הבדל. אתה רוצה להגיע לזה? אוקיי, כל פעם שתיקח הבדל, תגיד, אז מה זה משנה? מה זה משנה? וזה בטוח משנה? אז מה זה משנה? מי אמר זה משנה? תראה שבסוף אין הבדל. אוקיי. תן דוגמה, נגיד, להבדל, נגיד. לא יודע. תן דוגמה להבדל, נגיד, כמו שיש הבדל, נגיד. סליחה. נגיד, תן דוגמה להבדל. מה שאמרנו עכשיו, נגיד. תן דוגמה, תן דוגמה. שמה אתה מרגיש? שכן צריך לתת צדקה. אוקיי. אז מה השאלה? אני רוצה להרגיש שאין הבדל, שכאילו... אז למה אתה מרגיש שיש הבדל? איפה אתה מרגיש הבדל? כי אם אני נותן, אז כאילו אני עושה מעשה טוב. ולמה זה משנה אם אתה עושה מעשה טוב או לא? רגע, מה הנוסחה אומרת? אתה לוקח את ההבדל, שואל למה זה משנה, מה זה משנה? אוקיי. למה יש הבדל? מה זה משנה אם אתה עושה מעשה טוב או לא? בראש שלי, החשיבה היא ש... אבל למה זה משנה? לא הבנתי. מה זה משנה? כי צריך להיות טובים. למה צריך להיות טובים? למה זה משנה? למה זה משנה? כן. כי... לא יודע מה זה משנה, אני לא יודע. זה החשיבה שלי, שצריך להיות טובים. מחויב שאתה חושב ככה? לא. זה אף אחד חושב ככה. תגיד, אתה חושב ככה סתם, בלי סיבה, ככה בא לי. לא, כי ככה חונפתי וככה גדלתי. אתה חייב להקשיב לזה? לא. אז למה אתה חושב ככה? כי אני כאילו רוצה באיזשהו מקום להרגיש לחשוב ככה. למה אתה רוצה איזשהו רוצה לחשוב ככה? כי אם אני לא יהיה טוב, אז אני מניח שהם לא יהיו טובים אליי. ולמה אתה רוצה שיהיו טובים אליך? כי זה אינטרס שלי. ולמה זה אינטרס שלך? זאת אומרת, כל אחד רוצה להרגיש טוב. אתה רוצה להרגיש טוב? כן. למה אתה רוצה להרגיש טוב? לא. לא, אני רק שאלתי. זה בלי סיבה, סתם ככה? מה, אתה כמו אלוהים כזה שסתם, אבל בוא להרגיש טוב, בלי סיבה. לא יודע, אני מחויב כזה. אתה רוצה להרגיש טוב? למה אתה רוצה להרגיש טוב? לא יודע, מחויב. יכול להיות ש... אתה מחויב שתרצה להרגיש טוב? כן.
זאת אומרת, מחויב שתרצה להרגיש טוב, ואם לא תיתן לעני צדקה, אז לא יהיו טובים אליך, ואז לא זה לך רע. אז מה אתה, אז מה השאלה? אז מחויב שיש הבדל בזה, אז מה אתה רוצה? אני לא מבין, אתה רוצה להגיע לאין הבדל, למרות שמחויב שיש הבדל? אתה אומר, מחויב לי שאני חייב להרגיש טוב ולא לרצות להרגיש רע. ובמצב שני, אתה אומר, אבל תביא אותי למצב שאני חושב שאין הבדל. אבל מחויב שיהיה הבדל. אז זהו, שאני... אתה אומר לי, תראה, אני בטוח שאני חייב לרצות להרגיש טוב, אבל אני רוצה, קודם כל, זה קודם כל אני רוצה להבין שאין הבדל. אבל אמרת שמחויב, ואיך אפשר? אי אפשר. אין אפשרות. תראה, אני לא רוצה לשקר אותך, אבל אם יש דברים שאין אפשרות, אז צריך לדעת שאין אפשרות. אם זה טוב, זה כבר אין, זהו. יש יותר. אם זה טוב, אז לא צריך... אם אתה אומר, אני חייב להרגיש טוב, אז אתה כבר בהבדל. אתה מבין? מה אתה מבין? ש... כאילו, תומר, אם אני שואל למה אני... כאילו, אני רוצה להגיד למצב שאני הבדל. אבל מצד שני, אבל אני אומר שכאילו מקויב שאני... שאתה חייב להיות שיש הבדל, אז מה? את משוגע? כן. אתה באמת משוגע. וגם לא יכול להיות משוגע, כי גם משוגע לא אומר דבר ביטוחו. לגמרי. טוב, אז מה אתה רוצה מהתחלה? אז מה אתה רוצה? מה השאלה? אני רוצה להיות משוגע לחשוב. אתה חושב שאפשר שתחשוב ככה? כן. אוקיי, אבל אתה רוצה לחשוב? אתה חושב ש... ש... שאתה לא חייב... שאני לא חייב להרגיש טוב. אתה חושב שאתה חייב להרגיש טוב? לא. הנה, אז הנה, אז גם אחלה, אז אתה חושב ככה? לא, אני רוצה לנחוש את זה. אוקיי. אתה חש שאתה חייב להרגיש טוב? אני חש, כן. אוקיי, מה אתה רוצה? לחוש שאפשר להרגיש גם רע, או לחשוב ש... לא לחשוב, לחשוב או לחוש? לחוש. לחוש. אתה חש שאתה חייב להרגיש טוב? כן. אוקיי, שנייה. אתה חושב שאתה חייב לחוש, כאילו התחושה הזאת שאני חייב להרגיש טוב, היא תחושה מחויבת שהיא חייבת להיות קיימת, או שאפשר שהיא לא תהיה קיימת? ושאחר תגיד, וואלה, לא בא לי להרגיש טוב, לא חייב להרגיש טוב. אתה חושב שהתחושה שאומרת, אני רוצה להרגיש טוב, היא מחויבת? מה אתה חושב, אדוני? אתה אומר שאתה רוצה להרגיש טוב, זה מה שאתה מרגיש. שאלתי אם אתה חייב, אתה מחויב, וזה או לא, זה הכל. מרגיש שכן. אוקיי, אז מה השאלה? אז מה אתה רוצה, אז מה השאלה? אתה יכול להתנגד לזה? אתה חושב שאתה יכול להשתחרר מזה? אז אני לא יכול להגיע למצב של זה? של אין הבדל? בתחושה לא. אתה לא. אתה בתחושה שלך לא יכול. יש אנשים שיכולים, יש אנשים שלא. אתה לא יכול. יש את המשפט הזה שאומר, זה שאתה הבנת, זה לא אומר שכולם יכולים להבין, נכון? זה נכון. למה? כי אתה לדוגמה, המערכת הפעלה שלך בנויה בצורה שיש שאתה רוצה להרגיש טוב, זה מחויב. לכן אתה לא יכול להרגיש אחרת. עכשיו, למה לוגית זה לא יכול להיות נכון המשפט הזה? ולמה הוא לא יכול להיות נכון? כי אתה לא יכול להיות, שלא יכול להיות שזה מחויב אצלך. למה לא יכול להיות מחויב אצלך? כי אתה, זה לא המצוי הראשון. ואתה עשוי ממשהו אחר, ובמשהו אחר עוד אין הגדרה. ואם אין הגדרה, זה לא יכול להיות שזה מחויב ההגדרה שלך. אתה לא המצוי הראשון, ואתה לא המהות של עצמך, ואתה לא המהות של המציאות. אתה צמצום מתוך מציאות. והמציאות אין בה הגדרה של טוב ורע, ואתה עשוי ממנה. אז לא יכול להיות שישות כמוך, שעשויה מישות שאין בה טוב ורע, שתהיה מחויבת לחשוב שצריך שיהיה טוב. למה? כי אתה עשוי מחומר שאין בה טוב ורע. אז הדיפולט שלך לא... זה לא שבדיפולט שלך... חייב שיהיה... בדיפולט שלך אפילו אין את המושג טוב ורע. כאילו במהות, מהחומר שאתה אומר, אתה עשוי, אפילו אין טוב ורע בכלל. מה הבנת? שכאילו... אתה אומר שבעצם אם אני מסתכל על המציאות, אז אין טוב ורע. זה רק אני, בראש שלי, מסתכל על זה בצורה מסוימת. בדבר הבסיסי ביותר, למה לא יכול להיות שבבסיס... למה לא יכול להיות שבבסיס יש טוב ורע? למה לא יכול להיות? כי אין הגדרה, שם.
למה לא יכול להיות ששם הגדרה? למה לא יכול להיות שבבסיס יש הגדרה? אולי גם בבסיס יש הגדרה. למה לא יכול להיות שבבסיס יש הגדרה? מסיבה פשוטה, כי הגדרה בבסיס זה שני הפכים. בסיס זה אחד, הגדרה זה כבר שתיים. אם יש לי הגדרה, אני בנפרדות. בסיס זה המקיף של הכל הוא אחד, באחד לא יכול להיות הגדרה. הבנת למה? מה הבנת? הבסיס הוא אחד, הוא אחדות של הכל. נכון. אז לא יכול להיות שמרות אנחנו חוצים אלינו. נכון. אז לכן לא יכול להיות בו טוב ורע. לא יכול להיות בבסיס טוב ורע, כי אם זה טוב ורע זה כבר לא בסיס, זה כבר שתיים. שתיים זה כבר... יש לנו מתווים על ידי משהו אחר, משהו אחר, הוא מקיף אותם. מקיף אותם אין לו. נגיד לדוגמה, שנגיד שהבסיס של הכל עשוי ממנו זה טוב ורע. אנחנו נשאל, האם הטוב עשוי מהרע? לא. האם הרע עשוי מהטוב? לא. האם הטוב הוא הכל? לא. האם הרע הוא הכל? לא. מסקנה, יש לך הכל שממנו עשוי הטוב והרע, ובהכל הזה אין טוב ורע. רגע, אוקיי, ובבסיס, כאילו... ראית איך מוכיחים? האם הטוב עשוי מהרע? לא. האם הרע עשוי מהטוב? לא. האם הטוב הוא הכל? לא. כי יש גם רע. האם הרע הוא הכל? לא. כי יש גם טוב. מסקנה, אם הטוב הוא לא הכל והרע הוא לא הכל, מסקנה, יש הכל שהוא מחוץ לטוב ולרע, וביחס אליו אין טוב ורע. כי אם תגיד שיש בו רק טוב, אז איך נהיה רע? אם תגיד שיש בו רק איך נהיה טוב? אותו דבר לגבי זמן ומקום. האם המקום הוא הכל? האם המקום עשוי מזמן? לא. האם הזמן עשוי ממקום? לא. האם יכול להיות זמן בלי מקום? לא. האם מקום בלי זמן? לא. האם המקום עשוי מזמן? לא. זה לא. בכולי, בסוף הוכחנו שהזמן ומקום עשויים מכלום. כך מוכיחים. אז לא יכול להיות מצב שבבסיס, בדבר שהוא האחדות של הכל, לא באמת אין את ההבדלים. ובצורה יהיה מחויב? ואיך יכול להיות שיהיה מחויב? אבל זה מחויב פירושו שאינו יכול להשתנות. אבל אם במהות זה לא ככה, אז זה יכול להשתנות. עובדה שבמהות זה לא ככה. מחויב פירושו דבר שלא יכול להיות אחרת, שאין אפשרות שהוא ישתנה. אבל אם משהו עשוי ממשהו שהוא לא כזה. נגיד שאתה לוקח צבע כחול, פלסטלינה כחולה, אתה חותך מן החלקים ונהיה צבעים אחרים. נהיה אדום, ירוק, צהוב. נניח שקרה. האם שייך לומר שהצבע הצהוב הוא מחויב? לא, כי הוא עשוי מכחול בכלל. יש בתוכו אלמנט שהוא נוגד אותו. אם אתה עשוי ממשהו שנוגד אותך, אז אתה לא מחויב. ומי אמר שאני עשוי ממנו? אם הרצון שלך, רק אבא אסביר, אם הרצון שלך להרגיש טוב, הוא עשוי ממשהו שאין בו טוב ורע, אז לא, אתה לא יכול להגיד זה מחויב, כי יש בתוכך עצמך אלמנט והיבט של אין טוב ורע. אם אמר שאתה עשוי ממנו, אז מה אתה עשוי? כי אתה חלק ממשהו, כי אתה חלק ממשהו. אתה לא סך כל הדברים, אם אתה לא סך כל הדברים, אז אתה חלק ממשהו. נכון? מצד ההגדרות. אז מההתחלה, מה השאלה? טוב, יש לי שאלה, אבל אני יודע... עכשיו, כשאתה קורא נגיד ספרים, נגיד שאומרים, יצר לב האדם רע מנעוריו, כל מיני כאלה, נניח כל מיני כאלה. עכשיו, מי שכתב את הספר, הוא ידע את הדברים האלה? הוא שאל את השאלות האלה? זה בדיוק מה שרציתי להגיד. זה לא מה שרציתי, זה מה שאני רציתי להשתקיד. סתם, אתה מבין מה אמרנו בכלל? כן. מה הבנת? שהפסוק הזה, יצר לב האדם רע מנעוריו, הוא נובע מתוך הסתכלות מסוימת, לא מתוך ראייה של ה... זה שכתב את הספר. בוא נגיד שאלוהים כתב את הספר, אבל אלה שקראו את הספר, שלמדו אותו, הם חקרו את הדברים האלה, הם שאלו את השאלות האלה, לא בדקו. אולי שכל שאתה לא רואה, כאילו... יכול להיות, בוא תגיד לי מה הוא. אני לא יודע. אוקיי, אז אם יכול להיות שגם מה שאני אומר זה לא נכון, אז בטוח שיכול להיות שגם מה שאתה אומר. לא, אני אומר, זה נשמע לי נכון, כאילו לוגית, אבל יכול להיות שיש עוד משהו... אז אם יש משהו שנשמע לי לוגית נכון, אבל יכול להיות שאני טועה למי, אני אקשיב. אם השכל שלי אומר לי... שפה יש בור, אני לא אמור לנסוע אליו, ושם יש כביש שאני אמור לנסוע. זה מה שצריך לשלם עליו, אבל יכול להיות שאני לא רואה משהו מסוים, ואני עכשיו נוסע, לאיפה אני אסע? למה שאני רואה, או למה שאולי יכול להיות שאני לא רואה נכון. יש לי היגיון, שאומר לי, תקשיב, זה היגיון, הנה היגיון. פה אפשר לעבור, פה אי אפשר לעבור. יש לי ספק, אתה יודע, אולי אני לא מבין הכל בהיגיון. יכול להיות. עכשיו אומרים לי, סע, מה אתה נוסע? לפי היגיון, נכון? זה מה שאני עושה לפי גם, תביא שכל לכם, נדבר עליו. לא יודע, גם יכול להיות משהו שמישהו אומר לך, מישהו שאתה סומך עליו מאוד. אני לא סומך על אף אחד מאוד. אתה סומך על מישהו מאוד? אז תקשיב למה שהוא אומר, אז מה השאלה? לא, אני סומך עליו מאוד, אבל אני לא בטוח שמה שהוא אומר זה נכון.
כי אם אתה בטוח שמה שאומר זה נכון, אתה סומך עליו, גם אין שאלה. אתה סומך עליו? אז תקשיב לו. אתה אומר, אולי אנחנו צריכים להאמין לפסוק בתורה, שומר יצר לב אדם ואמן מעורב, כי אלוהים אמר את זה. וזהו, אז תאמין לזה, שם שאלה בכלל. אם אתה באמת בטוח שזה נכון, אז מה השאלה? אז סתה לשלום. תבנה את החיים שלך על סמך האמונה הזאת, תודה. אז אתה תקרא פסוק שאומר שאלוהים מתחרט על משהו. גם ההיגיון שלך. כתוב שאלוהים מתחרט על משהו? לא, גם ההיגיון שלך, שזאת אומרת שלך לפי ההיגיון, בסדר? שמה? זאת אומרת שלך לפי ההיגיון שלך. אתה לא הולך לפי ההיגיון שלך? לא, אני הולך. אז אמרת לפי ההיגיון שלי. עוד פעם אתה מגלגל את החירות עליו? לא, מה שאמרת, שאתה הולך לפי ההיגיון. אז לפי מה אני אמור ללכת? סבבה, אני רק אומר, אבל ההיגיון שלך מתבסס על... תגיד. שלי? אתה לא הולך לפי ההיגיון? בוא נדבר עליך, למה עליי? אני לא הולך לפי ההיגיון. לא, נתתי לך כמשל, שאלתי לך עליך, אני לא הולך לפי ההיגיון. לא משנה, אז אני, בסדר, מה זה משנה, עזוב, אני... אז זה משנה. בן אדם שהולך לפי ההיגיון. בן אדם שהולך לפי ההיגיון, בסדר. אז גם ההיגיון הזה מושפע ממה שהוא נגיד רואה, למשל. אז הוא מאמין לעיניים שלו. אז הוא מאמין, תאמין, הוא מאמין. אתה צריך לבודד, האם מה שאני חושב מושפע ממה שאני רואה, או מה ההיגיון שלי? יש היגיון שהוא בלתי תלוי בראייה. ההוכחות שאנחנו מוכיחים פה על הכל, יש, אין, זה דברים שלא תלויים בחושים. זה דברים שגם אני עוצם לך את העיניים, את הידיים, את הרגליים, מוריד את הראש, הכל, נשאר תודעה, אתה לא יודע כלום, אתה עדיין יכול להגיע לאותן מסקנות, זה לא כרוך בלראות דברים, לשמוע דברים, זה לא כרוך. זה הוכחות שהן נגזרות מצד עצמם, זה מצד ההגדרות. אם אני לא הכל, אם אני יודע שאני קיים, תקשיב, אם אני יודע שאני קיים, זה אומר שיש משהו שהוא לא אני. אם אני יודע שיש משהו שהוא לא אני, זה אומר שאני לא הכל. אם אני לא הכל, זה אומר שאני חלק ממשהו. אם אני חלק ממשהו, זה אומר שיש משהו שמהווה אותי. תבין? יש, זה דברים שנגזרים אחד מהשני. זה לא צריך, אני ראיתי אלוהים שהתגלה אליי. אתה יכול לראות את זה בתוכך. אם אני לא מה שלא אני, אז אני חלק ממשהו, ומשהו שמקיף אותי גדול ואני מהווה אותי, זאת אומרת שיש אלוהים. עכשיו, מה הוכחה שאין אלוהים? כי אם הוא היה הכל, אז אני לא הייתי קיים. זה הוכחה שאין אלוהים. אתה עושה דברים שאפשר להוכיח, ואז אתה אומר, רגע, אז אני לא יודע, רגע, אם אני חלק מזה, אז יש משהו שמהווה אותי, אבל מצד שני, אם הוא היה מהווה אותי ב-100%, אז איך אני קיים? אני בטוח בכלל שיש הבדל ביני לבינו, יש הבדל, זה אני לא הכל. אני אומר שאני לא הכל, אז אני הכל. אבל אני לא הכל. אני אומר שיש הבדל בין יש לאין. אין הבדל, ואז אתה לא יודע כלום, ונגמר השאלות, תבין? אבל זה ראית מהלך שלא תלוי בחושים, לא תלוי בזיכרון, אתה לא צריך לזכור שום דבר. וזו אני זוכר שפעם למדתי, זה לא תלוי, זה מהלך מעצמו לעצמו. עכשיו תראו איך זה מתחיל. אתה לא יודע כלום, כשאתה לא יודע כלום אין שאלה. אז פתאום אתה יודע שיש הבדל בין יש לאין. איך שאתה יודע שיש הבדל בין יש לאין? אוקיי, יש הבדל, אני לא אני. אם אני לא אני, אז אני חלק ממשהו שמקיף אותי, שאמור למלא אותי, אבל אם הוא ממלא אותי, אז איך אני קיים? האם יש הבדל? אין הבדל, זה יצאנו מהלום. כאילו התחלנו ויצאנו ככה, ומה אגב? אוקיי, אז מה השאלה שלך עכשיו? מה השאלה? אני חושב שהבנתי את ההיגיון בדברים, פשוט בהתנהלות היומיומית אני לא סגור על כאילו מה... מה לא סגור לך? על איך אני אמור להתנהל. איך אתה אמור להתנהל? באיזה הקשר? ברגע שיש לי דילמה? לדעתי אתה לא אמור להתנהל. אני חושב שעד שלא סגור עצמך אל תתנהל. מה אני חושב? אוקיי. באמת, באמת. מה אני חושב? מה זה אומר? מה זה, איך אני אמור להתנהל? אתה מתנהל כבר, בכל מקרה, לא? כן, אבל אני לא... אז איך אתה מתנהל? יש דברים שאני לא... מה זה, איך אני אמור להתנהל? אבל יש לך אפשרות לא להתנהל? מבחינת ה... מה אני אמור לחשוב על דברים? אתה לא אמור לחשוב על דברים. מה זה, מה אני אמור לחשוב? מאיזה בחינה מה אתה אמור לחשוב? אתה חושב בכל מקרה. מה זה, זה כמו שהכיסא ישאל את עצמו, איפה אני אמור להיות? מה זה, איפה אני אמור להיות? איפה אתה חושב שאתה אמור להיות? איפה שאתה? אתה שם, כאילו, מה זה, איפה אני אמור להיות? אתה יודע מה אני אמור לחשוב? מה זאת אומרת מה אני אמור לחשוב? למה אתה אמור לחשוב משהו? אני עכשיו הבנתי שיש לי אפשרות להרגיש טוב ולפעות להרגיש רע. אין נכון. עכשיו, אם נגיד אני בסיטואציה שאני יודע שאני יכול להרגיש טוב ולהרגיש רע לגבי... אוקיי, אוקיי. אז... כאילו הנטייה שלי היא לרצות להרגיש טוב. אז אתה מרגיש טוב? מה השאלה? כמו...
אגואיסט כזה? לא, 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 זה מה שאני קודם. אז מה עכשיו תחיל את נשרח? זה מה שהרשתי קודם, שכאילו... בסדר, אז מה הבעיה בזה? שאם אני נגיד יכול... לא טוב לך עם זה שאתה יכול להרגיש טוב ברבה, אתה בוחר להרגיש טוב? לא, זה לא משנה. לא, אז מה הבעיה? אני אומר שאם אני יכול לעשות את שניהם, אוקיי? שמה? להרגיש טוב ברבה, נשרח? כן, כן. ואם בסוף יהיה לי בסדר עם זה, עם שניהם, ובסופו של דבר אני ארגיש טוב. אוקיי, אז... נכון? עכשיו, זה מה שאני רוצה. רוצה להגיע למצב הזה. שמה? שבסוף אני ארגיש טוב. ומה השאלה? אבל... מה השאלה? תשאל את השאלה. בוא נדע שנגיד אני אדיש רע, שוב, כמו שהרגשתי כשנגיד באו לנו, כשאני אצטע כאן, בסדר? שכאילו אני מרגיש שאני נותן את מתרוצים למה אפשר לבוא לתת צדקה וזה בסדר. אוקיי? אני אומר, אל תתן לעצמך תרוצים. תן לצדקה. תן, אוקיי. אז תרגיש רע, מזה שאתה לא נותן לעצמך תרוצים. נכון, אותו כיוון. בסופו של דבר אני אגיע למצב שאני, כמו שאמרנו עכשיו, שאני יכול, שאני רוצה גם להרגיש רע. שאני אבין שאני רוצה גם להרגיש רע. אוקיי, אז מה השאלה? בסדר? ואז, תגיד, אני אחשוב, אוקיי, זה בסדר שאני רוצה להרגיש רע, כי אני גם רוצה להרגיש רע, אוקיי? השאלה אם שם, אוקיי, השאלה שלי, האם שם זה נגמר, התהליך. זה מספק אותך? כן. אז שם, נגמר התהליך. אז זהו, סגרנו את העניין. הבנת הכל? הכל סגור עם כל הקצוות? אני צריך לדמיין את המצב הזה. אל תגיד לי אחר כך למה אני לא נותן לך תשובות. הנה, עכשיו זה זמן לדבר. אני לא אמרתי בזמן. לא, אמרתי, אל תגיד אחר כך. אף פעם לא אמרת כזה דבר. אמרתי פעם אחת, זה ש... פעם אחת, יפה. אז הנה, עכשיו... היה פעם אחת שדעתי שהתחמקת. אז הנה, עכשיו באתי, אני נותן לך את התשובות. עכשיו רק שאתה, אל תתחמק. סגרנו, זהו? הכל ברור לך? לא, אבל אני... זה תהליך, זה תהליך. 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 גם לך אני מניח לא היה יכול לעבור ביום אחד. נכון, גם העולם לא נברא בבת אחת, לקח 7 ימים. אבל לקח רגע אחד לברוא את 7 ימים. עכשיו, מה האמת? מה דיברנו קודם? מי אומר זה תהליך, זה זמן? מי אומר את זה? מה דיברנו? זה שלא אין לך בעיה עכשיו. כשבן אדם תקוע עכשיו בירושלים, בכביש, בשלג, נגיד, והוא מזמין חילוץ, אומרים לו, זה תהליך, זה תהליך, אנחנו בדרך, זה תהליך. וזה מקובל עליו התשובה הזאת. הוא קר לו, הוא קופה. הוא אומר, אין לי מים, אני עומד למות. הוא אומר לו, טוב, זה תהליך, אנחנו בדרך. הוא אומר, גם הבטריה שלי נגמרת, זה גם תהליך, אני עומד למות, זה תהליך. לא יודע תהליך, עכשיו תבוא לפה, לא יודע מי זה תהליך. אם אתה אומר זה תהליך, כנראה שאתה כאילו לא באמת, אתה יודע. לא, צריך לחשוב על זה, להקל את זה, להבין. אני צריך לחשוב על זה, צריך להקל את זה. להבין, כן. שבוע אליו עוד פעם קבצה, אני לא יודע. רבי נחמן אמר כזה דבר. אמר, כתוב מצווה גוררת מצווה. אבל אם מצווה גוררת מצווה, זה אומר שבין מצווה למצווה גם יש משהו. אם אתה גורר משהו, אז כאילו יש מה שמחבר את המצוות. נגיד, מצווה גוררת מצווה, אז יש בין המצוות חיבור. אז הוא אומר, בן אדם צדיק שעושה מצווה, אחרי שהוא עושה מצווה, הוא אוטומטית מגיע לו המצווה הבאה, אוטומטית. אבל בין המצוות יש גם חיבור, והוא אומר, אתה לא צריך, אחרי שעשית מצווה, אתה לא צריך לרוץ למצווה הבאה. תחכה, יש גם תהנה מהדרך למצווה הבאה. תהנה מהדרך. הוא אומר, אבל זה נכון רק למי שחזר בתשובה שלמה, שאחרי שהוא חזר בתשובה שלמה, אז אם הוא עושה מעשה טוב, אז אתה לא צריך למהר למעשה טוב הבא. תחכה, תהנה מהדרך.